אני בן אדם שגם את הלוויתן מעריך ואומר לו תודה. מה זה? גם אני, על פרח אני אומרת תודה. הוא לא חייב לי כלום. הוא לא חייב לי כלום. אתה יודע כמה על פרח? חברים, אתם יכולים לעשות לי שיתופים? חברים, תעשו לי שיתופים. בחדר שלי, אני דעת תפתר. בארון האחרון. תעשו לי שיתופים. משיחי, תודה, אלופה שלי. חברים שלי, תעשו לי שיתופים. הלאה, חבר'ה, תעשו למות. מי עוזר לי? לחיצות, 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 שיתופים, שיתופים, חברים. קדימה. לא נורא, לא נורא, אל תדאג. אנחנו 80 אלף נקודות מתוך 5. תודה שמואל, לחיצות, לחיצות. הלאה חבר'ה, משחק. לאיזה מנופלח, ככה נכנסים. לא, אני יש לצחוק עם כפר, הקהל שלי רוצה לצחוק. איתך אני, עלייך אני לא יורד, כי את אישה מכובדת. לא, אבל תרד עליי, תרד עליי, אין לי כאבים שלי באהבה. אני רוצה גם לצחוק, מה? אי אפשר להיכנס רק ללילה שלך ולא לצחוק, מה? עכשיו העליתי כמה שבורים ושבורות. אדי אופנה, תודה חברים, תודה לכל הלפיצות. בואי נעד, עלית לטופ 40, אה? כן, עכשיו אני יורדת, 41, אני עולה. לאט, לאט, חכי, בואי נעד, עלית מ... תראי איזה יופי. מה זה יופי? אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אני רוצה לראות. חברים, זה לא משנה גם אם יצא מהטופ. העיקר אהבת חינם שהייתה פה והטירוף הזה שהיה פה ושנחשפתי אליכם, זה בשביל יותר טוב מהטופ. בואו, אתם יודעים שאני לא יודעת להמשך. אבל אם כבר אנחנו שם, בואו ניתן בראש. ולא רואים כלום בעיניים. מי עושה לי מהלך מנצח? אלי קיקו. תעלוף, יא קיקו. מי עושה מהלך מנצח? על האלירן. על האלירן, תודה רבה. חברים, תלחצו. חברים, אוהבים לראות אותי עומדת ונכנסת ללחץ ושיגונות. אני מבינה. אני לא יכולה לראות אותי יושבת. אני לא אוהבת את זה. שאני אמור להתחיל לתפוח. חכים לזה, חכים. חכים לזה, חכים. תראי, היום היה לך סיבה להשתגע. מה, את לא הערת את הבעל והילדים? אוקיי, אקסר, בנינו, אלוף, איגן, תודה. לא, מה פתאום? הערתי את הבעל שלך לשאול עם הקטנה.